עכשיו, כל נושא הריבונות, כן. הוא דבר שהיה בין ישראל לארצות הברית. תגיד, אבל אתה לא חושש? הוא שיש מן אליבי למדינות המפרץ מול המדינות הערביות, ודעת הכלל, הנה, בלמנו את זה, אבל ההיגיון של המהלך הוא מעבר לזה. אין שום שינוי בתוכנית שלי להחיל את הריבונות, את הריבונות שלנו ביהודה ושומרון, בתיאום מלא עם ארצות הברית. אני מחויב לך, זה לא השתנה. אני מזכיר לכם שאני הוא זה ששמתי את נושא הריבונות ביהודה ושומרון על השולחן. הנושא הזה ממשיך להישאר על השולחן.